היי, אני גלים שם טוב, מנכ"ל ובעלים של עיצוב שעושה גלים. אני מומחית למיתוג עסקי. אני עוזרת לבעלי עסקים לעשות קפיצה משמעותית בהכנסות באמצעות מיתוג חד ומדויק. אני כאן כדי לתת המלצה לעמית אופיר, יזם, יועץ עסקי מעולה, שעוזר לאנשים לקחת שליטה על החיים שלהם ולבנות עסק שמכניס מעל מיליון שקל בשנה. לפני פחות משנה התחלתי לעבוד עם עמית לקדם את העסק שלי כחלק מהעבודה איתו, כספק בתחום המיתוג וגם כלקוחה מצד שני נכנסתי גם למועדון העסקים של עמית. מדי שבוע אנחנו נפגשים בזום עם עוד אנשים, אנשי עסקים כמוני שרוצים לקחת את העסק שלהם כמה צעדים קדימה. לעמית יש מודל עסקי ברור מאוד, באמצעות המודל הזה מי שבאמת רוצה להצליח ולעשות קפיצה משמעותית בהכנסות, מצליח. מאז שנכנסתי למועדון נחשפתי לכלים שונים שאפשרו לי לשווק ולחדד את המוצרים שלי בצורה יותר קלה וגם להגיע לחשיפה גדולה יותר. ומעבר לזה, הכרתי סוף סוף בעובדה שיש לי כישרון, התלהבות ומגנט פנימי ללקוחות משלמים. אז אני ממליצה לכל בעל עסק שרוצה ומוכן להבין שיש אפשרות להגיע להכנסות שהיו קודם בגדר חלום, היום באמצעות המודל שעמית בנה ניתן להגשים ולהצליח. אז אני כאן כדי לעזור בתחום המיתוג ובעיקר להגשים חלום אישי. לא הגיע הזמן שגם אתם תעשו את זה?